שלום הרב מלול. שלום וברכה, עמי היקר. תשמע, אני לא יודע מה התשובה של החידה. אני יכול רק להגיד לך דבר אחד. אני מרגיש שאתה אח שלי. זה הדדי הרב. זה הדדי, בוא נעשה שטייגן, בוא נעשה שטייגן. יביע עומר, סיפורים ורשמים מבית ההוראה יביע עומר, בראשות הרב אהרון בוטבול שליטה, עם הרב דוד מלול. טוב הרב דוד מלול, אח שלי, השאלה היא קלה הרב, מעשה באישה. האמת, עשית לי קצת צמתוך בראש עם השאלה, זה האמת. מעשה באישה שפגשה ילד ברחוב, אמרה לילד, שלום עליך אחי, מה שלום אבא שלך? שהוא אח של הבן שלי. איך ייתכן מצב כזה? זהו. להלכה, לא לוט, חבר'ה. כן, אני איתך הרב. כן, כן. אז ככה, האמת שהשבוע התקבלה שאלה מאוד יפה, מזה יהודי יקר שהוא החליט לעשות שבת חתן, והוא רצה מאוד לשמח את המחותן, אז שהם עשו אוכל, הביא קטרינג מבת ים, משהו טוב, איכותי, והוא רצה שזה יהיה כלים, אתה יודע, לאכול על צלחת חד פעמי, ולאכול על כלי אמיתי, זה לא אותו דבר. אז הוא עשה, יש חברה שמזכירה כלים, מביאים לך עד למקום עם שליח, את כל הסכום, צלחות, כוסות, הכל מסודר, ושלוש ארוחות. בשבת בבוקר, באים לעשות קידוש, פתאום נופל האסימון, הם ראו על אחד הארגזים, שהכלים שהגיעו לא היו של כלים בשריים, אלא כלים חלביים. החברה הזאת, אתה יודע, מזכירה גם לאירועים של בת מצוות, כן, של כן. חלבי, של הכל, וגם לבשרי. עכשיו יש להם שתי שאלות. קודם כל, מה קורה עם כל מה שאכלו אתמול בלילה? האם צריך עכשיו להכשיר את כל הכלים, לעשות עגלה וכו'? דבר שני, עכשיו אנחנו פה צריכים לעשות קידוש. מה אני אתחיל עכשיו לחפש חד פעמי ולאכול את הבשר של החמים עם סכין חד פעמי, להתחיל לחתוך? מה צריך לעשות? אז השאלה הגיעה לי לפתחו של הרב. התשובה הייתה שזה נכון שכלי ראשון מבליע או מפליט. ואנחנו יודעים, וככה פסק מרן השולחן ערוך ביורה דעה, סימן קופה, שדווקא כלי ראשון הוא יכול לבשל, להבליע ולהפליט. אבל כלי שני לא. במה זה בא לידי ביטוי? שאם אני עכשיו לוקח פסטה אחת, מעביר אותה לצלחת, אז הצלחת זה כבר כלי שני, אז ברגע שאני אוכל עם המזלג, אז המזלג לא בולע ולא פולט. מתי אנחנו כן מחמירים? בפסח. אם אני רוצה להשתמש בכלי הזה בפסח, אנחנו החמרנו שצריך לעשות לו עגלה. אבל זה רק חומרה מיוחדת בפסח. סתם ככה לא. כמובן שלכתחילה צריך שיהיה כלים לבשרי, לחלבי, ברור שלא יהיה תקלות. אבל פה אצלנו, שזה מקרה הדחק, כשעכשיו הוא נמצא, הוא לא יכול עכשיו להתחיל לאסוף את כל הכלים, ולהתחיל לחפש חד פעמי, וזה לא מכובד גם לאכול בחד פעמי, אפשר לבוא ולסמוך ולהקל, שיוכלו, כי הרי גם ככה, אתה יודע, מגיעים, בדרך כלל מגישים את זה לקערה מרכזית. מהקערה מרכזית לצלחת, זה אומר שהצלחת נהיית אפילו כלי שלישי. ממילא אפשר להשתמש באותו סכום שהיה, שבטעות התבלבלו. כמובן שצריך לשים לב, ושיהיה משגיח, ושיבדוק שלא יהיה את התקלות האלה, אבל במקרה הדחק גם לא צריך לעשות הכשר, כי כמו שאמרנו, הסכום הזה לא בלע ולא פלט, לא מהחלבי ולא מהבשרי. ממילא אפשר להשתמש בזה, יאכלו ענבים ויסברו. אני רק מילה אחת יאמר, שאנחנו באמת בימים האחרונים שומעים כל הזמן, אתמול היה שתי הרוגים, ועכשיו מתפרסם שיכול להיות שהיה משהו בלבנון. ואסור, אסור, אסור להתרגל לזה. אנחנו לפעמים החושים קיים, ואסור להתרגל לדבר הזה, ואתה יש לך את הכוח להחדיר את האמונה בלבבות של עם ישראל, לתת את הכוח של התפילה, שלמעשה מה שעושים עד היום זה לא מספיק, כי אם זה היה מספיק, היינו נושעים. אז אם אנחנו רואים שזה עדיין לא הגענו לזה, זה מראה שיש לנו עוד כוח בעזרת השם. אז מה אתה ממליץ לעשות, הרב? אמרו לי פעם משהו, שבן אדם שרוצה שיהיה נס לא בגדר הטבע, שיעשה פעולות לא בגדר הטבע. מה זה אומר? נכון, אנחנו כל בוקר משתדלים להתפלל שלוש תפילות, קובעים איתים התורה, נחמדים לשכנים. בוא נעשה קצת מעבר. בוא נעשה דברים שהם לא בדרך הטבע. יש דברים שלא תכננת לעשות היום. אתה היום, השגרה שלך הייתה ללכת לאיזה חתונה או משהו, בוא תוסיף עוד איזה חמש דקות של לימוד שלא חשבת עליהם. תדע לך, רואים שבן אדם שעושה ומתאמץ, לא בדברים הרגילים, הקדוש ברוך הוא עושה לא בדברים הרגילים. אין עליך הרב דוד מלול, דבורך מפי עליון פי מיליון. תודה כבוד הרב. תודה רבה עמי היקר. אמן. תודה.